ישנם דברים הקיימים בעולם, אך אנו בחושנו מוגבלים ביותר. אין לנו הכלים להשיגם ולהבינם ולרדת לעומקם. הטומאה היא מצב בעולם הרוחני שכולו גבוה ונסתר. כוח הטומאה יש בעולם, וכוח זה משפיע על האדם. אם נתבונן, נמצא כי המילה טומאה גזורה מלשון אטימות. מצב של טומאה מאפיין אוטם וניתוק מהחיבור הטבעי האמור להיות בין הנברא לבין בוראו. שורש החיבור והקרבה שבין האדם לבוראו הרי הוא בנשמה, שהיא חלק אלוה ממעל. כאשר הגוף המנותק לחלוטין מן הנשמה, עם המוות נותק מהאלוקות, מקור החיים, ועל כן הוא טמא. חץ מהותי זה שבין הנברא לקונו, הרי הוא אב טיפוס של טומאה. אדם ישראל שמת להיותו מלא קדושה, מתוקה וערבה, בצאת הנפש ונתרוקן הגוף. התקבצו הקליפות לאין קץ שהן כוחות הטומאה. התאווים תמיד להידבק בקדושה וליהנות מהערב. הטומאה היא מושג המנוגד לקדושה. כל מה שנאסר עלינו לשימוש שיש בו צד של טומאה והרחקה מן הקדושה. הטומאה מובילה לדרך המנוקדת למטרה אלוקית בבריאה. לכן יש שנותנים טעם לתינוק הנימול לשמונה, היות ואימו טמאה 7 עקב הלידה. לכן התינוק מקבל טומאה זו, וביום השמיני יוצאת ממנו הטומאה, ולכן אפשר למולו. אז תזריע. כשיצאו עם ישראל מארץ מצרים, הגבם הקדוש ברוך הוא 7 שבתות, כדרך 7 נקיים של האישה הזבה. היות ועם ישראל היו בארץ טמאה כמו הנידה, ואז תיארם על ידי מקווה התורה. משל יציאת הטומאה על ידי המים. לפי שחוק הטבע, אם נכנס אוויר לתוך מים, אז האוויר יעלה למעלה בצורת בועות, כי אינו יכול להישאר במים. כך גם הטומאה, כי כוח טומאה השורה על הטמא, ולהשתחרר ממנה זקוק הוא להיכנס למים. ואז רוח הטומאה תשלף בהכרח ותצא ממנו, כחוק האוויר לצאת מן המים. המים בניגוד ליבשה הם אותו החלק בכדור הארץ שאין בו נמצא האדם. לפיכך אין הטומאה מגיעה אליו ואל השורים בו. הטבילה במים מסמלת יציאה גמורה מתחום האדם, תחום המקבל טומאה וחזרה אל המצב הראשוני. הטבילה מוציאה אפוא את האדם מהקשר לחייו הקודמים ופותחת בשבילו עתידו חיים חדשים וטהורים. שאלה נשאלת בין מים למים. על ידי שר הצבא נעמן, כאשר חלה בצרת הגוף, הנביא אלישע ציווה עליו להתרחץ במי הירדן וירפא. גיחך נעמן ואמר, הרי טוב לי המנה ופרפר נהרות דמשק מכל מימי ישראל. הלא הרחץ בהם ותיארתי. נעמן סבל סבל נוראי מצרתו, וכאשר לא עזר לו שום דבר, חשב לעצמו, כבר מה יש לי להפסיד? התרחץ במי ירדן ונתאר מצערתו, אף שאינם נקיים וצלולים כאמנה ופרפר נהרות דמשק. במרוקו ובתוניס היום מקובל לנהוג בליל הטבילה כמו בערב חג, ולסדר את הבית יפה, עורכים שולחן חגיגי, אוכלים יחד ארוחת ערב, כאילו חוגגים את יום הנישואים מחדש. משתדלים שהעבודות הקשות והמטרידות תבוצענה בשבועיים של ימי הפרישה, כך שביום לפני הטבילה לא תתאמץ, ואף להשתדל לישון על מנת שתהיינה רגועות גופנית ונפשית לקראת ייחוד המצווה. טהרת המשפחה מתקיימת במלואה על ידי בני הזוג, היא טהרתה של כל האומה הישראלית, ולהפך חלילה. טומאת המשפחה של היחיד והיחידה היא טומאת האומה, ולא יכול לומר האדם בעניינים הפרטיים האינטימיים שלי אני עושה כרצוני. כפי אותו המשל לאחד שהיה מלך בספינה שהיה קודח חור מתחתיו, וכשמיחום הדבר חברה בספינה ענה לו, מה לכם כי נזעקתם? החור אני קודח תחתי בלבד. כאשר עובר אדם עבירה ומטמא את עצמו, מביא טומאה לעולם, ועל ידי זה מתגבר כוח הרע ומזיק לכל העולם. בנות ישראל שישבו במקומות שמגבעות הרע לא היו מצויים שם,
נקל ביניהם לנסוע ולנדוד ימים רבים כדי לבוא למקום שיש שם מקווה טהרה ולהיטהר. ידוע שבמקומות נידחים בהם לא היה מקווה טהרה כלל, הגיעו בנות ישראל למסירות נפש על ידי טבילה בים ובנהר, וטבלו בקור עז של 20 מעלות מתחת לאפס אחרי שבירת הקרח. וכן רבות היו האימהות הישראליות, אשר אם לא מצאו דרך אחרת לטהרתו, פיצחו בקרח שכיסה את המקווה בימות החורף, וירדו לטבול במימיו. כמה מהנשים המקפידות על טבילה נוסעות מהלך שנים עד 10 שעות ברכבת למוסקבה על מנת לטבול במקווה, הסמוך לבית הכנסת הגדול בבירה הסובייטית. ושמרתם ועשיתם כי חוכמתם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו, רק עם חכם ונבון הריו הגוי הגדול הזה. עובדות ומחקרים מדעיים הוכיחו כי קיום מצוות טהרת המשפחה מביאה עושר בחיי המשפחה, בריאות האישה, בריאות הגבר, סיפוק הדדי בחיי המשפחה, לידת ילדים מוכשרים. כשאנחנו מדברים על כל העניין של טהרת משפחה, לכם להבין נשים יקרות, שכל העניין של דיני הרחקה, אלו דינים שאסור לבעל לגעת באשתו, אפילו לא באצבע שלו, ולא להעביר חפץ מיד ליד, לא לישון באותה סמיכה, לא באותה מיטות, עליהם להיזהר, אפילו את התינוק להעביר מיד ליד, עליהם להיזהר, אפילו לא להדליק לה נר, או כל הדברים האלו של איסור נגריה, חייבים להקפיד בהלכות הנ"ל. לסיום, דיני הרחקה היא סגולה נפלאה לאריכות ימים, לבנים הגונים ובריאים, מחובת הבעל והאישה ללמוד ולשנן הלכות אלו, ובפרט אחרי לידה שהייתה מסולקת מדמים, ועל ידי כך שיזכו בעזרת השם יתברך, על ידי טהרת משפחה כראוי, לבנים תלמידי חכמים והגונים וישרים, ואז יקוים בהם הפסוק, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותיארתי אתכם מטומאתכם.